בקשת הציבור, אני מעביר שיעור על תרומת הדשן, אבל איך שנעמדתי נצנץ לי שזה רעיון מבריק שביקשו ממני תרומת הדשן לפני בין הזמנים. אסביר מדוע זה רעיון מבריק שביקשו ממני את תרומת הדשן לפני בין הזמנים. אני רוצה להדגיש, תודה רבה. חלק מהדברים הם יסודות שדיברנו עליהם, הן בשיעור בזבחים, הן בדברים אחרים, אבל יש להם חשיבות עליונה מאוד בהבנת המקדש. פרשת תרומת הדשן מצויה בתחילת פרשת צו, וידבר אדוני אל משה לאמור, צו את אהרון ואת בניו לאמור, זאת תורת העולה. לכאורה נושא הפרשייה הזה תורת העולה. עכשיו באים אומרים לך, היא העולה על מוגדל המזבח, כעולה לעד הבוקר ויש המזבח תוקד בו. לכאורה מבחינת הלשון, היא העולה זה לא תיאור מהי תורת העולה. אלא העולה שאני מדבר, דע לך, סוגריים, היא העולה על מוגדל המזבח כל הלילה עד הבוקר, ויש המזבח תוקד בו. ואז מופיע פרשת תרומת הדשן, ממש כחלק מפרשת תורת העולה. ולבש הכהן מדובד, ומכנס שיבה ילבש על בשרו, והרים את הדשן אשר תאכל האש את העולה על המזבח, ושמו אצל המזבח, פשד את בגדיו ולבש בגדים אחרים, והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה אל מקום טהור, והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה, וביער עליה כהן עצים בבוקר, וערך עליה העולה, וכתיר עליה חלבי שלמים, אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. לכאורה הפרשייה הזאת תמוהה, אנחנו מצפים לשמוע את תורת העולה, במקום זה אנחנו שומעים את תורת המזבח. אנחנו יודעים שאחד הכלים לפצח פרשה, כאשר יש מילה שחוזרת על עצמה הרבה פעמים, סימן שזה נושא מרכזי. המילה שחוזרת בפרשה שש פעמים זה המזבח. היא העולה על מוגדל המזבח, כל אש המזבח תוקד בו. האש את העולה על המזבח, שמו אצל המזבח. ואש על המזבח תוקד בו, אש תמיד תוקד על המזבח. לכן, לכאורה, היה צריך להיות כתוב בתורה, זאת תורת המזבח, ולא זאת תורת העולה. ברור ששאלה מן הסוג הזה, התשובה נעוצה בתוך, היא גנוזה בתוך השאלה. לא שהשאלה חצי תשובה, אלא כנראה נקודת ההנחה, שתורת העולה שונה מתורת המזבח היא לא נכונה. כנראה תורת המזבח שווה ערך לתורת העולה. אלא שהדבר הזה טעון ביאור, והביאור הוא יסוד היסודות בהבנת המקדש, כפי שביארנו את הדבר הזה כמה וכמה פעמים. אני רוצה להסביר את זה בשפה פשוטה. שאני רוצה לחמם אוכל על הגז, אני מדליק את הגז. גמרתי לחמם את האוכל, אני מכבה את הגז. מדוע? כי עניינו של הגז הוא אמצעי לבישול. לכאורה, אם אני אעשה את ההשוואה לגבי המזבח, המזבח הוא אש שעל גביו מקריבים קורבן. ולכאורה, המזבח הוא אמצעי לקורבן. ואני חושב שקורבן העולה הוא בשביל המזבח. ואסביר את המונחים, מה הכוונה קורבן העולה הוא בשביל המזבח. אחד מן היסודות שדיברנו עליהם, ואני חוזר ומדבר עליהם כי הוא יסוד גדול בהבנת המקדש, דיברתי על זה אני חושב עשרות פעמים, אבל כרגע אני רוצה למקד את זה בתרומת הדשן. אחד הדברים שבמה השתנה משכן ומקדש מבמת יחיד, והדבר הזה מפורט בדרך שער העליון שבעזרת השם יוצא בימים אלו,
אחרי שיפתרו את בעיות הנקודות ואני לא יודע מה שם, שבבמת יחיד אין הוויה של שכינה. במת יחיד, אם הייתי מבטא את הדבר הזה בלשונו של האדמו"ר האמצעי, זה לעשות התפעלות. נגמרה התפעלות, נגמרה הוויית השכינה בעולם. המזבח שנמצא על גגו ובחצרו של כל אחד, בזמן שלא מקריבים עליו, זה תל של עפר ואבנים. יש לך אקסטזה, אתה מקריב עליו, אתה בהי, נגמרה האקסטזה, הכל חוזר לאפר ונגמר הכל. לא כן עניינו של משכן ומזבח. בהבנת ההנהגה האלוקית, מרגע שירדה שכינה לתחתונים, מעמד הר סיני היה צריך להיות מעמד שלא נעלם. כלומר, התורה יורדת לארץ, ומכאן ואילך יש נוכחות אלוקית בעולם. ולכן רבים המדרשים שהמקדש הוא המשך מעמד הר סיני. קרי, ברגע שיש לי נוכחות של קביעות השכינה, יש תנועה שמתקרבת אל. זה אחד החידושים הכי גדולים שהתחדשו לי בשנים האחרונות, שלא האדם הראשון ולא קין ולא הבל ולא נוח ולא אברהם יצחק ויעקב ולא יתרו, אף אחד לא הקריב קורבן. הם הביאו מנחה, העלו עולות, קורבן לא הקריבו. ברור שמי שמאמין בתורתנו הקדושה, שהכל מפי הגבורה, לא יכול להיות שהמילה קורבן לא נמצאת אפילו פעם אחת עד ספר ויקרא. השורש מצוי בפרשת תצווה ואתה הקרב אליך. כשאנחנו כותבים היום, כשאנחנו מדברים, אתם לא יודעים כמה קשה לדבר על קורבנות בלי המילה קורבן. בספר שאנחנו מוציאים עכשיו, ממש אמרנו הרבה להמיר את המילה קורבן במילים אחרות, ועדיין כל חוקר דל ימצא יותר משאריות מהקורבן גם בכתבים שנאמרו לפני מעמד הר סיני, כי קשה מאוד להוציא. זה הרי לא הגיוני שלא נמצא בשום מקום המילה קורבן. ולדידי התשובה היא פשוטה, קורבן זה לא כמו בלשון העם מה המחיר שאתה מוכן לשלם, מה אתנן, זה המונח קורבן, מה המולך, זה לא מונח קורבן, זה מונח זר. המונח קורבן זה להתקרב, וכל אימת שאין נוכחות שכינה אין לאן להתקרב. המזבח הוא ציור של נוכחות השכינה, לכן אש תמיד על המזבח זה ביטוי של קביעות השכינה. אם נצייר בדמיוננו, אנחנו צריכים להבין, המקדש זה לא כלי לפעולת האדם קודם כל, אלא המקדש הוא מקום שיש בו מציאות קבועה של אש תמיד תוקד על המזבח. ופה התחדש לנו חידוש שכרגע אני לא אעסוק בו, אבל דיברתי עליו כמה וכמה פעמים, שיש חילוק ברור בין קורבנות התמידים שהם נועדו לקיום אש המזבח, לבין הקורבנות הפרטיים שהם התקרבות והתקללות באש המזבח. כשאדם החוטא רוצה לבוא ולהקריב, הוא מתקרב אל המזבח. דרכו של החוטא לשוב שהוא רוצה להתקרב. זו הסיבה שאין קורבנות חטאת בבמת יחיד. לא יכול להיות קורבן חטאת בבמת יחיד. כל עניינו של קורבן. אנחנו בספר החדש שבעזרת השם יצא, דיברנו עוד יותר מזה, שכל עניין עבודות אדם, שזה תולדה של מעמד הר סיני. לפני מעמד הר סיני לא היה הפשט וניתוח. מה זה לא היה הפשט וניתוח? תיארתי את זה כמה וכמה פעמים, שאברהם אבינו רצה להקריב
הנה אתם רואים, אני אומר להקריב, כי אין לי מילה אחרת, להעלות את יצחק לעולה, הוא שם אותו על המזבח. הוא לא תכנן לשחוט, לקבל את הדם, לזרוק את הדם על המזבח, להפשיט אותו מהאור, לחלק אותו לאיברים, ולהעלות אותו על גבי המזבח. כך לא הייתה עבודה פעם. מה עומק העבודה של הפשט וניתוח? שישנה תנועה אל הקודש. ישנה שחיטה, קבלה, הולכה. תנועה אל הקודש. אחר כך אתה מלא את האיברים אל הקודש. המציאות היא תנועה אל הקודש. בנקודה הזאת רב אביגדור לבן צהל באחת ההערות לא הסכים איתי. שאלתי אותו, האם לדעתך אברהם אבינו תכנן לשחוט ולזרוק את הדם ואחרי זה להפשיט ולפרק? הוא אמר לי כן. נשגב מבינתי דעתו הרחבה של רב אביגדור, אינני מסכים איתה לחלוטין עם כל רוחב דעתו. ומפני הישרות כתבתי למטה תיירה שהוא כותב, אבל השארתי את כל הדברים במלואם למעלה, כי לדעתי ברור שלפני מעמד הר סיני לא הייתה מציאות כזאת. זה אחד מהמוטיבים המרכזיים שיש לנו. עכשיו, לפני שאני ממשיך, אני פשוט רוצה לסדר, כי לא מדובר פה בוורט אחד, מדובר פה בתורות מבוססות שנותנות לנו קומה שלמה של כל המקדש. החידוש הגדול שהתחדש לנו בשנים האחרונות, שלא רק קורבן תמיד של שחר ובין הארבעים מהווים את האש, אלא כל קורבנות הציבור, קרי המוספים, הם מהווים העצמה של אש המזבח. ולכן, על פי זה בארנו, אני פשוט מסכם דברים שאמרנו בעיתויים אחרים, בשביל שהדבר יהיה שלם, ונחזור מיד לתרומת הדשן. על פי זה בארנו שפרשת פנחס איננה פרשת המועדות, כפי שהעולם קורא לה. כי פרשת פנחס של המועדות מתחילה בתמיד של שחר. מה הקשר בין תמיד של שחר לבין השאר? פשוט, תמיד של שחר הוא קיום של אש התמיד, קורבנות שבת וראש חודש הם העצמה של אש התמיד, וקורבנות המוספים. עניין פרשת פנחס היא אש התמיד, זו הסיבה. על פי זה, בדרך שער העליון הקודם עוד, הסברנו וטרצנו את כל בעלי התוספות שהסתבכו בהסתבכות גדולה, מדוע ישנו כלל בדיני המקדש, דרך אגב, שמוכיח את זה, שקורבן תמיד של שחר הוא ראשון, ותמיד של בין הארבעים הוא אחרון, וכל הקורבנות נמצאים בתווך. לפי ההסבר שלנו, זה לא סתם דרשה. תמיד של שחר ראשון ותמיד של בין הארבעים אחרון, כי הם קיום של אש התמיד, ובתווך יש התכללות של קורבנות היחיד. בבית שני, שלא ירדה גחלת של אש מן השמיים, והאש הייתה רבוצה ככלב, לא היה קיום של נוכחות השכינה, ובלית ברירה היו מביאים קורבנות קץ המזבח. זאת גם נקודה שנחלקתי עם רב אביגדור ואינני מסכים איתו. לדעתי, כאשר יש אש תמיד במלוא יפעתו ויוצאת אש מקודש הקודשים, או במדרגה נמוכה יותר כפי שדיברנו בליל שבת, יורדת אש מן השמיים כמימי שלמה, לא זקוקים לקורבנות קץ המזבח, הם קורבנות כאשר המזבח בטל. המזבח בטל זאת תולדה של רבוצה ככלב. וזה עומק ההתמודדות של האדמו"ר האמצעי בין לעשות התפעלות לבין שילוב של הארת אור היחידה בנשמה, מציאות של קביעות השכינה בכלל. שאלו אז הראשונים, מדוע צריך כלל שתמיד של שחר קודם לתמיד של בין הארבעים, כי תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם? הרי יש כלל שקורבן תמיד של שחר ראשון. לשיטתנו של התוספות נופלת כלא הייתה, כי גם קורבן מוסף הוא קיום של אש התמיד, ואין שום בעיה שהוא יקדים את תמיד של שחר. מדוע הוא לא מקדים? בגלל תדיר. ואנחנו בלימוד מסרת ברכות הבאנו ראיה מוחצת לשיטה הזאת. כתוב בדף כ"ח שאם נמצאים במנחה ומוסף ביחד, מתפללים קודם מנחה ואחר כך מוסף בדין תדיר ושאינו תדיר. התדיר ושאינו תדיר פה הפך את היוצרות, ואותו קורבן שיש דין עליה שלם כל הקורבנות כולם, אנחנו פוגעים בדין. למה? ההסבר הוא פשוט, כי אין שום בעיה להגיד עליה שלם כל הקורבנות כולם, על מוסף
גם מוסף הוא קיום של אש התמיד. אבל היסוד העצום שיש פה, שיש נוכחות של קביעות של אש תמיד. למה אמרתי זה מתאים לקראת יציאה לבין הזמנים? כי בין הזמנים הוא בעייתי. אם תורה היא מים לדג, לא שמעתי מעודי דג שיוצא לבין הזמנים, מהמים. ומכאן ברור לי שבין הזמנים הוא איננו זמן שיוצאים מתורה, אלא הוא זמן שלומדים תורה בקצב אחר ובמסגרות אחרות ובפרופורציות אחרות בין עולם המעשה ללימוד. אבל זה לא התנתקות מתורה, אין דבר כזה. כי יש אש תמיד. עכשיו, השאלה המרכזית העומדת, עוד שנייה אחת, תנו לי רק להציג את ההתחלה. השאלה המרכזית העומדת היא בכלל, בשאלת הקביעות הוא, מה היחס בין היום של היום למחר? הרי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כך שהעולם הוא לא רצוף. ואז אנחנו מדברים על קביעות, איזה קביעות יש שיש לי לילה בתווך בין היום הקודם ליום הבא. ושוב, התשובה פה שקביעות זה לא סטטיות. באה פרשת תרומת הדשן, שלדידי פרשה מכוננת מאוד, והיא באה ומגלה לי איך אני מקשר את היום הקודם ליום הבא. איך אני מקשר את האש תמיד תוקד על המזבח של היום הקודם ליום הבא. אני לא נתתי לכם למקורות כי לא רציתי להעמיס פשוט שתתבלבלו, אבל ישנה הלכה שלכאורה היא מאוד לא מובנת. ישנה הלכה בסיסית בגמרא בזבחים בדף כף, שהלכה כרבי, שכל יום אחרי עמוד השחר כהן צריך קידוש ידיים ורגליים חדש. זה אומר שאם כהן היה בבית המקדש היום, נשאר כל הלילה עשה משמר, למוחרת בבוקר הוא צריך עוד פעם לקדש ידיים ורגליים, אף על פי שהוא קידש ידיים ורגליים ביום הקודם. זוהי שיטת רבי. רבי אליעזר ברבי שמעון, שהוא תנא רדיקלי מאוד, שהוא ישב במערה 13 שנים, הוא אומר, מה פתאום? הוא נמצא והוא לא ישן, ללא הפסק, הוא לא צריך קידוש ידיים ורגליים, אפילו בעשרה ימים. זה מה שקורה למי שנמצא במערה בהיעדר יום ולילה. אבל רבי, שהוא סובר שיש יום ולילה, אומר לו, כל יום צריך קידוש ידיים ורגליים חדש. בא רבי יוחנן, ומחדש חידוש גדול, כהן גדול שקם בבוקר לתרום את הדשן. לפני עמוד השחר, הרי עושים את זה בדרך כלל לפני עמוד השחר, ביום הכיפורים עושים את זה מחצות. והוא קידש ידיו ורגליו בשביל תרומת הדשן. והוא תרם את הדשן שמיד נתמקד בתרומת הדשן יותר. לכאורה מגיע עמוד השחר, הוא צריך לקדש ידיים ורגליים. אומר לו רבי יוחנן, לא. למה? תרומת הדשן תחילת עבודה דיממה. הגדרה מכוננת מאוד. אני לא רוצה כרגע לדון בשאלת קידוש ידיים ורגליים, סוגיה מסובכת. דנו בזה, יש ברמב"ם דיונים על זה, זה סיבוך גדול. בלי נדר, דיברנו על זה בשיעור בזבחים, ובלי נדר אני אכתוב על זה. נעזוב את השאלה הזאת, אני רוצה להתמקד בהגדרה שמתמקדת בתרומת הדשן. אומר רבי יוחנן, לתרומת הדשן הוא קורא תחילת עבודה דיממה. אני לכאורה במבט שטחי הייתי מגדיר את תרומת הדשן סוף עבודת היום הקודם. הרי במה היא עוסקת? באיזה דשן היא עוסקת? היא עוסקת בדשן של הקורבנות מהיום הקודם, שהם התעכלו כל הלילה, אש המזבח תוקד בו, והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה. לא, אבל לפני זה איפה כתוב? היא העולה על מזבח, על מוקדן המזבח כל הלילה עד הבוקר. את קורבן העולה, אף על פי שהעבודות נעשות בבוקר ובין הארבעים, הגדרת קורבן העולה, זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה, על המזבח, כל הלילה עד הבוקר. הגדרת עולה עד הבוקר, ואש המזבח תוקד בו. ותרומת הדשן מגדירים תחילת עבודה דיממה. למה מגדירים את זה תחילת עבודה דיממה? אין לי ספק שרבי יוחנן יש לו פילוסופיה שלמה על היחס של הלילה ליום. הוא לדוגמה זה שאומר בתחילת הגמרא בברכות, שסומכים גאולה לתפילה בלילה.
אף על פי שבלילה לא ניתנה להם רשות לצאת. כי רבי יוחנן מבין שהלילה הוא בשביל היום בסופו של דבר. אבל רבי יוחנן לא חולק על דין קידוש ידיים ורגליים. ודאי ההלכה לא חולקת על זה. ובכל זאת ביחס לתרומת הדשן, למה? כי תרומת הדשן היא המקשרת בין היום הקודם ליום הבא. העבודה הראשונה של היום הזה היא ההתקשרות ליום הקודם. נשים לב מה המשמעות של זה. ישנה תפיסה שאדם חושב כל יום זה יום חדש, מנותק מן היום הקודם. יש גם מציאות שאין שינוי. העולם הטבעי של העולם, שיש יום ויש לילה, בא העולם של עבודת השם אומר, כן, כל יום תעבוד מחדש, אבל זה לא יהיה עבודה של צו לצו, קו לקו, זהר פה, זהר שם, אלא עבודה באמת של היום תתחיל בתרומת הדשן. אחד הביטויים המדהימים של הדבר הזה, ואני לא אדון כרגע בפרטים, ביום הכיפורים, ביום הכיפורים יש שאלה איזה עבודות כהן גדול מעכב ולא מעכב, לסוגיות שכרגע לא המקום ולא הבמה לדון. אבל לפי פשט המשנה, מה העבודה הראשונה שעושה הכהן הגדול? תרומת הדשן. וזה פלא פלאים. הכהן הגדול זה עבודת פרך. הוא לא ישן כל הלילה. הוא לבדו עושה את כל העבודות. אני הייתי מצפה שאת השאריות של היום הקודם, את עבודת ניקוי, הזבל, חס וחלילה, זה לא הגדרה, אבל לכאורה, של היום הקודם, שלא יעשה הכהן הגדול. סתם מטעמים פרקטיים, לא, אפילו לא מטעמי כבוד. מדוע הכהן הגדול צריך להתחיל את העבודה הראשונה בתרומת הדשן? לעניות דעתי זה אחד הדברים העמוקים ביותר. אתה יכול להתחיל את יום כיפור כאיזה יום של התעלות, מנותק מהחיים, מנותק מעשרת ימי תשובה, איזה משהו קיצוני שאין לו קשר בין הדברים. אומרים לא, כהן גדול, יום הכיפורים הוא יום העשירי, יום הכיפורים הוא אחרי שבעת ימים, זה עניינו של יום הכיפורים. העבודה הראשונה שאתה תעשה זה לא התנתקות מהעולם הקודם, לא, העבודה הראשונה שאתה עושה זה התקשרות לעבודה הקודמת. חותמו של יום הכיפורים הוא תולדה של העבודה הקודמת. בשפה קבלית הייתי מגדיר את זה, ישנה מחלוקת בין הבנת הרמק בתפילה למשה. האם עשרת ימי תשובה מתחילים בכתר ונגמרים במלכות, או מתחילים במלכות ונגמרים בכתר? פשט הזוהר שזה מתחיל בכתר ונגמר במלכות. אבל הרמק זה לא מצא חן בעיניו, כי ראש השנה זה לכאורה המלכה, אז הוא העמיד את יום כיפורים בכתר. בשורש זה אלו ואלו דברי אלוקים חיים. אבל לעניות דעתי ברור שתחילת ההצלה היא בראש השנה, ויום הכיפורים זה המלכות, והיום התשיעי זה היסוד. והיסוד והמלכות הן תרי ריין דלא מתפרשין. ולכן, ליל יום הכיפורים זה בין שני מקראי קודש היחידים שהלילה לא מוגדר מדין היום הבא. בכל מקראי קודש זה מדין וירב ויבוקר יום אחד, חוץ מליל יום הכיפורים ו-14 בפסח, שזה דין בפני עצמו. בליל יום הכיפורים, שנייה אחת, זה תשיעי לחודש בערב. חז"ל לומדים מזה שני דינים, אחד זה כל האוכל בתשיעי, שניים דין תוספת יום הכיפורים. טוען הרב סולובייצ'יק, מה פתאום להוסיף? למה להוסיף? יום מתחיל בנקודה מסוימת, יכול להיות לך ספקות, אבל למה להוסיף? עונה הרב סולובייצ'יק, כי יום הכיפורים מחדש לך שהלילה הוא לא מדין יוד, הוא מדין תשיעי לחודש בערב, יש לו זיקה ליום הקודם, ובזה הוא רואה את התוספת. שוב, אני לא רוצה לדון לא על התוספת ולא על האכילה, אבל זה שכתוב תשיעי לחודש בערב זה ברור, וזה שביום הכיפורים יש זיקה לימים הקודמים זה ברור. כן, רב אמנון. נכון. כל מה שהיה היום הקודם, כדי ליצור חלל נקי ליום חדש. אם לא היינו עושים את הפינוי, היינו גוררים איתנו שאריות מיום אתמול על היום.
דווקא להפיל ביניהם, כדי שנוכל לקראת יום חדש לפנות את כל מה שהיה ביום הקודם וליצור יום חדש ונקי. אז זה נכון שזה התקשור במובן הזה שבבוקר עושים עבודה שמסיימת את היום הקודם, אבל מהי העבודה? העבודה היא דווקא לפתוח בוקר חדש. מה קרה בלילה? כל היום אדם עובד נפלא. בלילה הוא מעכל. העיכול קורה תוך כדי שינה. העיכול הזה הוא בסופו של דבר יוצא תהליכים שליליים. יש עניין שקמים בבוקר, שמוזלים ידיים, גם שנכנסים לשירותים, שזה מין סיום של תהליכי העיכול כדי לפתוח בוקר חדש. כמובן זה תמובן זה שבתוכן של הלכת, השאלה שלך נפלאה, תרשה לי לענות לך עוד שלב, ברגע שננתח את העבודה, בסדר? ואז נראה שנשתמש בשאלה שלך כעצמה של שני הצדדים, בצורה מדהימה. עכשיו אני רוצה לקצר. בתורה שבכתב, הביטוי דשן לא נאמר אלא ביחס לעולה ובמזבח החיצון. עד כמה שידי משגת, בתורה שבכתב לא מצינו את מונח הדשן ביחס למנורה או ביחס למזבח הפנימי. ביחס למנורה מצינו מונח שנקרא הטבת הנרות. אבל חכמים, בלשון חכמים, בלשון המשנה בתמיד, אצלנו בפרק השלישי, מה? מצוין, אמרתי, זה על המזבח החיצון מופיע ביטוי דשן, לא אמרת רק פרשת צו. לא מופיע מונח דשן במזבח פנימי ובמנורה. ופה אני רוצה לתת כלל בלימוד. מה קורה כאשר חז"ל משתמשים בשפה חדשה? אינני חושב שהשאלה, מה זה אתם עושים, זה לא כתוב בתורה. כנראה חכמינו רצו ללמד אותנו משהו מאוד יסודי. כשאנחנו לוקחים את המשנה בתמיד, בפרק השלישי, הטבת הנרות, אומרת המשנה, היא דישון המנורה. לא מקרה שחז"ל לוקחים מונח שמצוי בפרשת צו ומעמיסים אותו על המנורה. ברשותכם, אין לנו זמן ויש לדון בגדר דישון המנורה. דיונים למדניים גדולים, סליחה, בהשוואה בין הדשן במנורה לדשן במזבח, הגריז בהלכות תמידין ומוספים עשה על זה עבודה נפלאה. אם יהיה זמן אני אולי אחזור, אבל חשוב לי לצייר פה תורה שלמה. במזבח הפנימי של הקטורת גם כן אנחנו לא מוצאים מונח דישון, אבל בירושלמי ביומה כתוב מניין לדישון מזבח הפנימי. אנחנו רואים פה משהו ממש מכונן, שהתנאים, הירושלמי, הם באים ומדברים על דישון. המשנה במעילה, דישון מזבח הפנימי והמנורה. כלומר, יש לנו ביטוי רבי, בלשונו הזהובה בתנאים, הולך וכותב לי במפורש, דשן גם על המנורה וגם על מזבח הפנימי. מדוע יש לי דשן בכל המקומות האלה? לעניות דעתי התשובה היא פשוטה כשמש. על הנרות נאמר להעלות נר תמיד, על הקטורת נאמר קטורת לפניי תמיד. כנראה התנאים ניתחו את עניין תרומת הדשן, ואני מדגיש למה שרבן אמנון שאל אני מיד אתייחס בישירות, אבל הם ראו את תרומת הדשן כמשהו שנגזר מהתמיד, ולכן בכל מקום שיש תמיד הם הכניסו את מונח הדשן. בשביל להבין את הדבר טוב יותר אנחנו חייבים לעסוק במה בדיוק היה בתרומת הדשן מבחינת התיאור של הדבר. מופיע בתורה, ובואו קודם כל ננסה לצייר מה הציור. האם הציור של רב אמנון הוא ציור נכון, או שהציור של רב אמנון הוא ציור לא נכון? בואו נבחן הן את התורה, הן את המשנה, והן את הרמב״ם, ונבחן כל אחד בנפרד מה הציור של תרומת הדשן. במשנה מופיע, בתורה, בפרשת צו, ולבש הכהן מדובד,
ומכנה סיבה דלבש על בשרו, והריב את הדשן אשר תאכל האש את העולה על המזבח, ושמו אצל המזבח. אם אני אתרגם את זה לצד מעשי, מה שכתוב בפשוטו של מקרא, יש לי והרים את הדשן. דרך אגב, רב אמנון, גם בתורה, שברור שהתיאור טכנית הוא כמו שאתה תיארת, זה לא ברור של הלשון, זה לא ניקיון, משתמשים בלשון של והרים שצריך להבין אותו. ומה עושים? ושמו אצל המזבח. כלומר, הכהן עולה, לוקח את הדשן, מרים אותו, צריכים להבין מה זה המרים אותו, יורד, שם אותו ליד המזבח. זה הפשט. הוא פשט את בגדיו. כלומר, שלב א', הוא מרים את הדשן, יורד מהמזבח ושם אותו. ואז הוא עושה החלפת בגדים. ולבש בגדים אחרים. והוציא את הדשן אל מחוץ למחנה, אל מקום טהור. והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה. וביאר עליה הכהן עצים בבוקר בבוקר. וערך עליה העולה והקטיר עליה חל ושלמים. אש תמיד תוקד על המזבח. קודם כל טכנית, הוא מרים, אחר כך הוא לובש בגדים אחרים ומוציא. מדוע? על גבי המזבח זה עבודת כהונה, שתכף ננסה להגדיר אותה אם יהיה לנו זמן יותר. להוציא את זה החוצה, זה כבר עבודה, שמי עושה את זה? האוטוזבל עושה את זה. אנשי הזבל לובשים בגדים פחותים. תכף נראה מה זה בגדים פחותים. זה התיאור. אני רוצה להוסיף עוד דיוק בפשוטו של מקרא, שהוא דיוק מדהים. הוא פשד את בגדיו ולבש בגדים ואוכלים והוציא את הדשן. והתורה חוזרת. והאש של המזבח תוקד בו לא תכבה. וביאר עליה הכהן עצים בבוקר בבוקר. כלומר, הייתי יכול לחשוב, אם כמו שרב אמנון תיאר את זה, ולכאורה בתורה זה באמת מתואר ככה, על אף ההסתייגות של הלשון, שכל יום היינו מנקים את הכל, שמים עצים חדשים, לוקחים גפרור ומדליקים. לו זה היה תלוי בנו באיזשהו מקום שזקוק לאש כמו הגז, להבדיל. כך היה צריך לעשות. באה התורה ומדגישה, לא, היא לא מבולבלת שהיא חוזרת על זה. היא אומרת לך, אתה הרמת את הדשן, אתה מוציא את הדשן, אל תחשוב שהאש עכשיו תהיה אש לא מאתמול. והאש על המזבח תוקד בו לא תכבה. תרומת הדשן זה לא כיבוי, זה לא ניתוק מהיום הקודם. עדיין רב אמנון צודק, אבל אני לא יוצא נגד. עדיין רב אמנון צודק שלכאורה רמת הדשן יש בה תנועה של ניקיון. גם בפשוטו של מקרא אני יכול לבוא ולומר, הניקוי של המזבח הוא ההכנה של היום הבא. אבל זה שזה בלשון מרים את הדשן, זה נראה לי קצת אחרת. בואו נקרא את המשנה עכשיו ונשאל את עצמנו, האם סדר הפעולות כפי שרבי מתאר לנו במשנה זהה לסדר הפעולות כפי שנגזר מקריאת הפסוקים? כן. יש אמת, אבל שוב, אם אני אכנס כרגע ללחמו של מזבח ואם עלו לא ירדו, זה סוגיות ארוכות. אני לא בטוח שזה צד עלו לא ירדו, צריך להבין את עלו לא ירדו, צריך להסביר את לחמו של מזבח, צריך להסביר את אש של המזבח. זה תורות שלמות, זה בדרך שער עליון הקודם, הסגול, יש שם תורות על זה, אבל אני ממש, יש לי מגמה, תבינו. הדברים האלה יש להם הרבה צלעות. יש לי חשיבות גדולה. עכשיו, אז בואו נעבור למשנה. מי שזכה לתרום את המזבח, הוא יתרום את המזבח אחרי הפיס. נטל מחתת הכסף ועלה לראש המזבח ופינה את הגחלים הילך והילך, חטא מן המעוקלות הפנימיות וירד. הגיע לרצפה
הפך פניו לצפון, הלך למזרחו של כבש כעשר אמות, צבר את הגחלים על גבי הרצפה רחוק מן הכבש שלושה טפחים, מקום שנותנים מוראות העובד אישור מזבח הפנימי והמנורה. פה יש איזה מויפת שזה היה נבלע ברצפה. רואי ורבותיי, מה שיש במשנה עוד לפני שאני קורא את ההמשך הפעולות שמוכיח את מה שאני אומר בעליל, זה בכלל פעולה שונה לחלוטין ממה שנראה בפשוטו של מקרא, מהתיאור של רב אמנון. כמה אפשר לשים במחתה? גורניש מת גורניש, מה אתה שם במחתה הזאת? פעולת תרומת הדשן היא ממש פעולה סימבולית שהיא בכלל לא מנקה את המזבח. היא לא מנקה את המזבח. נמשיך במשנה. ראו אחיו שירד, אותו כהן שזכה בתרומת הדשן, ובאו. מיירו, קידשו ידיהם ורגליהם מן הכיור, נטלו את המגרפות ואת הצינורות, עלו לראש המזבח. מהרבה כהנים, האיברים שלא ניתקלו בערב סונקים אותם לצידי המזבח, זה קשור למה שהרב אלעזר אמר. אם אין צדדים מחזיקים, סודרים אותם בסובב על הכבש, חילו מעלין באפר על גבי התפוח ותפוח באמצע המזבח, ועם עליו כ-300 קור וגילים ומדשנים אותו, מפני שהוא נוי למזבח. מימיו לא נתעצל הכהן מלהוציא את הדשן. אחר שירד זה שתרם, רק שנייה. סליחה. שנייה אחת, אני אפתח את המשנה, זה לא מועתק לי פה הכל. החלו מעלין באפר על גבי התפוח וכולי, מימיו לא נתעצל הכהן מלהוציא את הדשן. החלו מעלין בגזרים לסדר המערכה וכי כל העצים קשרים למערכה וכולי, סדר את המערכה וכולי. מה יש לנו במשנה? שני שלבים שלא מופיעים במקרא. שלב ראשון, כהן אחד עולה. שלב שני, חבורת עבודה עם כלי עבודה, מגרפות, עושים סדר, שמים את התפוח ומוציאים את הכל. וזה מה שמופיע בפסקתר, שמוציאים את הכל. והמשנה גומרת, מעולם לא נתעצל. מה הרבותא שמעולם לא נתעצל? כי זה כבד. כי זה עבודת פינוי, זה לא עבודה. למה רבי עשה את מה שעשה? הרי התורה מתארת תיאור כמו של רב אמנון. לעניות דעתי הפתרון, כי אם היינו מבצעים את הפעולה כפי שמשמע מפשוטו של מקרא, היה ניתן להבין בדבר הזה פעולה טכנית ולא עבודה, כפי שאני אפרט מיד ואני אדון בשאלה הזאת. באו חכמי תורה שבעל פה. יש פה גם שיקול פרקטי, כי כהן אחד לא יכול להתמודד, בוודאי בתקופת בית שני, שהיה צריך כל הזמן לשים עוד ועוד ועוד, היה שם המון זבל. בזמן שהיה אש, תמיד, להערכתי, הפעולה הסימבולית הייתה פותרת גם את הניקיון. בבית שני, שהיה שם לעשות התפעלות, אז זה באמת היה צריך להתמודד עם כל הזבל. ורבי ברוח קודשו, התנאים, בזמן בית שני שהם התמודדו, היה יכול להיות מצב בגלל היעדר האש משמיים וכמות הזבל הגדולה, שעבודת תרומת הדשן תקבל אופי של עבודת אותו זבל, בגלל הכמות הגדולה. חכמי תורה שבעל פה לא יכלו להרשות שתרומת הדשן לא תהיה עבודה מכוננת באש תמיד. אבל לא היה ברירה, בגלל הכמות המאוד גדולה. באו חכמי תורה שבעל פה, באו בזמן המקדש, אינני יודע מי זה, אם זה לפני שמעון הצדיק, אם זה ב-40 שנה, אינני יודע נתונים מדויקים, מתי זה היה התקנה הזאת, באיזה שלב נעשה הדבר הזה. מצד אחד, לקחת את תורה שבכתב וליישם אותה כפשוטה, זה יפסיד את כל הקופה. זה יהיה רק ניקיון ויהיה קשה לי רק בגלל שכתוב והרים לתת לזה חותם משמעותי. ופיצלו את עבודת תרומת הדשן לשתי עבודות. עבודה אחת שיש בה רשימו מההערה של התורה שבכתב, וזה העבודה של הכהן הראשון. והעבודה השנייה, להתמודד עם המציאות.
כן, אלעזר. אבל גם, אוקיי, גם אם אתה אומר שהעבודה הראשונה היא סמלית והיא באה להטביע על משהו הרבה יותר מהותי, עדיין את מה היא מסמלת? את הפינוי, כמו שרב אבנון אמר. אז מיד הוכיח לך שזה לא רק הפינוי, אלא תרומת הדז'ן זה מעין להרים בתרומה. ואני הוכיח לך את הדבר הזה. בואו ניקח קודם את הרמב״ם, כי עד עכשיו הראיתי את הפער שיש בין התורה לבין המשנה. אני חייב להעיר פה איזושהי הערה של מתודה. הלימוד, כפי שהנציב מוולוז'ין קרא לו, הביקורתי, שבא ומשווה, הוא מאוד מאיים על עולם הקודש. כי מה זה? זה כאילו נגד התורה. מי שיש לו אמון בחכמים, אז הוא מקשיב למה שכתוב בתורה. הוא מבין שמה שכתוב במשנה הוא לא מה שכתוב בתורה, אבל להפך, הוא היונק מההערה של התורה למימוש העניין המהותי. והקריאה הביקורתית יכולה להוביל לצינון המלכי אקדמי, וקריאה ביקורתית יכולה להוביל לנצחיות התורה ולעוצמתם של חכמים בקיום דבר השם. וזה למעשה מה שעשיתי פה. עכשיו בואו נבוא לרמב״ם. הרמב״ם כותב כך בהלכות מדין ומוספין פרק ב' הלכה י' ב'. נפלא. נפלא מאוד. אני מסכים איתך לחלוטין. כן, רב שמואל. דברי אלוהים חיים. רק אני אגיד לך מה ההבדל. ואני חושב שיש להבדיל בין בעלים אוכלים ובעלים מתכפרים, שזה אכילת אדם ואכילת מזבח, בין אכילה בקדושה של מייסר שני לבין ניקיון. ופה חוזר מה שרב אמנון אמר, נכון, מה שאתה אומר מדויק מאוד, אני מקבל את הניתוח שלך. זה לא נגד מה שאתה אומר, רב שמואל, זה לא נגד, אני רק לא רואה בדברים. טוב, בואו נמשיך, כי חשוב לי תמונה שלמה, אפשר להאריך בזה עד הזמן הבא. בואו ננסה סדר. ברמב״ם בהלכות מדין ומוספין, פרק ב' הלכה י' ב', כותב הרמב״ם כך, רק שנייה, אולי למישהו יש רק רמב״ם? הרמת הדשן מעל המזבח בכל יום מצוות עשה, שנאמר והרים את הדשן, והיא עבודה מעבודות כהונה, ובגדי כהונה שתורם בהם הדשן יהיו פחותים מן הבגדים שמשמש בהם בשאר עבודות, שנאמר ופשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים והרים את הדשן. זה פלא פלאים שלא יתואר. זה לא מה שכתוב בתורה. מה כתוב בתורה? והרים את הדשן, ואחרי זה, ושמו אצל המזבח, ופשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים, והוציא את הדשן. אין פסוק כזה. הרמב״ם מסביר בגדים אחרים על תרומת הדשן. זה פלא פלאים, אם יהיה זמן לעסוק בזה. אינו מאחרים אלא שיהיו בגדי חול, אלא שיהיו פחותים מן הראשונים. לפי שאינו דרך ארץ שימזוג כוס לרבו בבגדים שבישל בהם גדרה לרבו. אמתי תורמים את הדשן? בכל יום משיעלה עמוד השחר, וברגלים מתחילת שליש אמצעי של לילה, וביום הכיפורים מחצות הלילה. וזה דבר מעניין, שבדרך כלל מעמוד השחר, לכאורה למה לא קודם? כיצד תורמין? עכשיו בואו נעשה. מי שזכה לתרום, תובל ולובש בגדי הרמה,
כי הרמב״ם סובר שאת הרמה הזה בבגדים אחרים, הוא מקדש ידיו ורגליו, ואומרים לו איזהר שמא תיגע בכלי עד שתקדש ידיך ורגליך. חגר לוקח מחתה ושל כסף הייתה, והיא הייתה נתונה במקצוע בין כבש למזבח במערבו של כבש. נוטל את המחתה ועולה לראש המזבח ומפנה את הגחלים אילך ואילך, וחותם מן הגחלים שנתקלו בלב האש, ויורד למטה לארץ והופך פניו לצפון ומהלך בארץ המזרח, הכבש כמו 10 רמות כלפי צפון, וצובר את הגחלים שחטא על גבי הרצפה רחוק מן הכבש 3 טפחים במקום שנותנים הוראת האוף ודישון מזבח הפנימי והמנורה. וחטייה זו שחוטא במחתה ומוריד לרצפה אצל המזבח היא המצווה של כל יום. אחר שירד זה שתרם, בהלכה י' ג', רצים אחיו הכהנים, מקדשים ידיהם ורגליהם במהרה, ונוטלים את המגרפות ואת הצינורות ועולים לראש המזבח, וכל איברי העולות ואמורי הקורבנות שלא נתקלו כל הלילה, מחזירים אותם לצידי המזבח, אם נתנים מחזיקים, סודרים אותם בכבש כנגד הסובב, ככה אגר גורפים את הדשן ומגרפות מכל צדי המזבח, ומעלים אותו הרימה על גבי התפוח, וגורפים אותה הרימה בפסקטר, זה כלי, והוא כלי גדול שמחזיק לתך, ומורידים אותו למטה, וברגלים לא היו מורידים אותו, אלא מניחים הרימה גבוהה באמצע המזבח, מפני שהוא נוי למזבח. כל מי שירצה מן הכהנים ממלא מן הדשן שהורידו למטה, הוא מוציא חוץ לעיר, לשבר הדשן, ואין להוצאת הדשן לחוץ פייס, פיוס, לכל הרוצה. מעולם לא נתעצל כהן מלהוציא את הדשן. ואף על פי שאין הוצאתו לחוץ עבודה, אין בעל אמומין מוצאים אותו. כשהם יוצאים אותו חוץ לעיר, מניחים אותו במקום שאין ארוחות מנשבות. אומר לנו הרמב״ם פה דבר מעניין מאוד, וכך מדייק המשנה למלך. המשנה למלך מדייק ברמב״ם שתרומת הדשן, העבודה הסימבולית המיניאטורית, היא מצווה כל יום. אבל הוצאת הפסקטר, לא רק הוצאת הפסקטר, לקחת האפר ולשים בפסקטר ולהוריד, זה לא עבודה של כל יום, זה פונקציה של כמות הלכלוך, זה פונקציה של הרצון להראות את התפוח ברגלים. אין בזה עבודה של כל יום. כלומר, הרמב״ם, מי שמדייק בלשון הרמב״ם, הרמב״ם למעשה על ידי החלוקה של רבי, חוץ מבעיית הבגדים, שזה נושא בפני עצמו ברמב״ם, אבל עקרונית, מתוך הדיוק בלשון הרמב״ם, הרמב״ם למד היטב את רבי, ולמעשה מה שעשה רבי, הוא פיצל בין שני הדברים, על מעט להשאיר את היסוד של התורה. עכשיו, במידה מסוימת אנחנו בבעיה. מדוע אנחנו בבעיה? כי את והוציא את הדשן, תורה שבעל פה עשתה עוד משהו, עשו לגבי כל כמות הזבל. ותרומת הדשן, למעשה חכמי תורה שבעל פה, פיצלו בצורה קיצונית, לא רק בתור שתי פעולות, בתור שני שלבים. בתרומת הדשן אין הוצאת הדשן, אלא שמו אצל המזבח, וזה נבלע במקום לפי הגמרא במעילה. כלומר, הפיצול הוא פיצול כל כך חד בין תרומת הדשן לבין הוצאת הדשן. מצד שני, אם נתבונן, הבגדים האחרים בתורה זה על הוצאת הדשן. כלומר, בפועל, בתורה שבעל פה גם תרומת הדשן ירדה מדרגה. נעזוב את השאלה מה המקור של הרמב״ם. אבל בתורה שבכתב, את תרומת הדשן עושים בבגדים רגילים. לא בבגדים שונים, כי מתייחסים לזה בתור עבודה ככל העבודות. בפועל של זה, כנראה בייחוד בתקופת הבית השני, שזה היה עיסוק בלכלוך, ולא היה ברירה. והרמב״ם עשה את מה שהוא אמר. עכשיו אני רוצה להוסיף ולהוכיח את העניין של תרומת הדשן, שישנו דין עצמי בדבר הזה. שנייה אחת, עוד דבר אחד.
ישנו מדרש מאוד יפה, מדרש רבה. אין מעשיו של הקדוש ברוך הוא כמעשה בשר ודם. בשר ודם יש לו כלים נעים, בשעה שהוא יוצא לשוק הוא לובשם, אבל בשעה שהוא עומד לבשל פושט את היפים ולובש מקוראים. זה דרך בני אדם, שיש לנו בגדי עבודה, נכון? כשאדם הולך לשוק, מה הוא עושה? הוא לובש בגדים יפים. ועוד, בשעה שהוא גורף את הקיריים ואת התנור, הוא לובש רעים מהם. בן אדם נורמלי שהולך לנקות את התנור, מה הוא עושה? לובש בגדי עבודה. רק הרב נרא במדרגה של ללבוש חולצה לבנה בעל האש, ושהחולצה תישאר נקייה. הוא שייך לעולם של המקרא. ועוד, בשעה שהוא גורף את הקיריים ואת התנור, הוא לובש רעים מהם. אבל לפני הקדוש ברוך הוא, בשעה שכהן גורף את המזבח ומדשנו, היה לובש כלים מעולים. זה הפשט, לא כדעת הרמב״ם. המדרש אומר את זה מפורש, שנאמר ולבש הכהן מיד עובד בשביל והרים את הדשן. למה כן? להודיעך שאין גייבה לפני המקום. המדרש שם לב שפשט בגדיו. הרמב״ם מאוד מאוד קשה. כן. מה זה? למה אין בגדי כהונה? מה זה בגדי כהונה ומכנסי בד? זה בגדי כהונה. ברור. האם יש? אין לי תשובה, זה הערה נכונה, צריך לתת עליה את הדעת, אני לא יודע. הערה נכונה, אני צריך לחשוב עליה. מבחינת ההלכה, ברור שמה שאתה אומר לא נכון, מבחינת הדיוק, זה דיוק טוב, אני צריך לחשוב עליו. מה המשמעות שלו? ישנה שאלה שבלשון למדנית צריך לחקור, האם דין הוצאת הדשן זה דין במזבח או דין בקורבן? תגידו לי, זה חקירה מפולפלת? לא, יש נפקא מינה מעשית מאוד. זו הגמרא במעילה שביקשתי שתראו. איתמר, נהנה מאפר תפוח שעל גבי המזבח. רב אמר, אין מועלים בו. רבי יוחנן אמר, מועלים בו. מה הדין? אדם שמועל באפר התפוח. איך מועלים? הוא לוקח ומזבל את הגינה שלו בזה. האם הוא חייב מדין מעילה או לא חייב? רב אומר, רבי יוחנן אומר, מועלים. רב אומר, אין מועלים. אומרת הגמרא, לפני תרומת הדשן, כולי אלמא לא פליגי דמועלין. למה? כי לפני תרומת הדשן עדיין לא קוימה המצווה. כי פליגי לאחר תרומת הדשן. רב אמר, אין מועלים בו, הרי נעשית מצוותו. ורבי יוחנן אמר, כיוון דכתיב ולבש הכהן מדובד, כיוון שצריך לבגדי כהונה בקדושתי קאי. החזון איש, בצורה לא שגרתית, בחידושים שלו בזבחים בסימן כף, מדבר בשפה בריסקאית לנתח את מחלוקת רב ורבי יוחנן. והוא כותב כך, במשנה למלך העריך אם יש מצווה בהוצאת הדשן. זה מה שהזכרתי, שברמב״ם זה לא כל יום. דרך אגב, אם זה לא כל יום, זה לא בהכרח לא מצווה, אבל יש משנה המלך ארוך מאוד שדן בזה. והדברים סתומים. דעלמי דקיימנן כרבי יוחנן, דמועלין בתפוח, דחשיב לא נעשה את מצוותו, מבואר דזהו מצוות הקורבן. ואף לרב שאין מועלים, שאין זה מצוות הקורבן אלא מצוות המזבח, מכל מקום ודאי הוא מצוות עשה, אלא שאין למצווה זו זמן מיוחד ותלוי לפי קביעות החכמים. מה שנוהגים להוציא בכל יום אין זה חובה אלא הנהגה. אומר החזון איש דבר ממש ממש נפלא. בתור דבריו אנחנו רואים איך הוא ניתח את מחלוקת רב ורבי יוחנן. הניתוח שלו של מחלוקת רב ורבי יוחנן, שלפי שיטת רב זה לא מצווה בקורבן, לפי שיטת רבי יוחנן זה מצווה בקורבן. מה פירושו מצווה בקורבן? איזה דין יש בקורבן? בשביל זה אני צריך לעבור למחלוקת ראשונים אחרת. ישנה מחלוקת מצווה תרומת הדשן, האם היא חייבת להיות בדשן של קורבן ספציפי?
שאלה ממש מרתקת. הפרשה נאמרה תרומת הדשן בקורבן העולה. לכן לכאורה אפשר לבוא ולומר, תרומת הדשן מחייבת להיות באיברי העולה. כי זה קיום באש תמיד לפי התיאוריה שלי. אם תרומת הדשן זה רק דין בניקיון המזבח, בלי התוספת משמעות למה שדיברתי על רב אמנון, כי מה שאמרת נכון, השאלה מה המשמעות של זה, אם לא ניתן לזה משמעות, אז מה אכפת לי איזה אפר? מה זה מעניין אותי איזה אפר? אם היסוד הוא ניקיון, יש נפקמינה, איזה זבל אני מוציא בשביל לנקות? העיקר זה התוצאה שהדבר יהיה נקי. אם תרומת הדשן עניינה ניקוי, מה היא נפקמינה, את מה אני מנקה? אם התיאוריה שלנו נכונה, שזה דין בקורבן העולה, מופיע בריטווה ביומה. כולי אלמא מצווה תרומת הדשן מעיכול בשר העולה. חידוש מפליג, תרומת הדשן לא יכול להיות מהאפר של העצים, הוא גם לא יכול להיות מהאפר של אמורי השלמים, אלא הוא צריך להיות מהעולה. ומאיזה עולה גם כן? אני הייתי מוסיף, מעולה של תמידין ומוספין. וכן שנינו במסכת תמיד, נטל מחתת של כסף, עלה לראש המזבח, ופנה גחלים אילך ואילך, וחתה מן הגחלים המעוקלות וירד. פרש רבינו חיים כהן ז"ל, דאברי עולה המעוקלין קאי, שנאמר והרים את הדשן אשר תאכל האש. כלומר, על איזה דשן מדובר? דשן אשר תאכל האש את העולה. וכן כל הסוגיה. אנחנו רוצים בו משהו ממש מרתק, שהניתוח שלנו בפשוטו של מקרא מיושם על ידי רבנו חיים כהן בתוספות, שזה דווקא מאיברי העולה. סימן שיש פה דין בתורת העולה, זה דין בעולה. לדידינו זה דין באש תמיד, כי העולה היא קיום של אש תמיד. כמו שלמדנו בפרשת פנחס, רבינו הלל, תלמידו של רבינו תם, שיש לו פירוש על התורת כהנים, כותב, מן המעוקלות הפנימיות, היינו, מן הגחלים הפנימיים של איברי עולה, דו המפנה להו דגחלים, דמין עצים אילך וחוטה ומחתה, מאיברי עולה דנתעקלו, והבו גחלים ויורד. אנחנו רואים פה לא רק את רב חיים כהן, גם את רבינו הלל, שאומר דברים ברורים. שיטת תוספות, הם מרחיבים שאפשר לקיים את תרומת הדשן לא רק באיברי העולה, אלא גם באיברי קודשי קודשים. זה ממש מדהים. תוספות כותב על אותה סוגיה, שהוא מרחיב את זה, שזה נאמר גם בקודשי קודשים, ולא רק בקודשים קלים. רש"י כותב, סליחה, טעיתי. גם בקודשי קודשים, לא רק בעולה, אלא גם בקודשי קודשים, ומיד אני אסביר את זה. רש"י במילה כותב, לאחר שלא נגבי מזבח אפילו קודם שעשו אפר, אבל משלה בהן האור. אומר קרן האורה, ואני לא אבין, עטו אמורי קודשים קלים אינם בכלל הרמה והוצאת הדשן, ונראה דכל העולין המזבח הם בכלל המצווה הזאת. לכאורה כן אורה צודק, אם לא קוראים את הפרשה במלוא עומקה. אם אתה קורא את הפרשה במלוא עומקה, זה רק עולה. מה המשמעות של הרחבת קודשי קודשים? כי קודשי קודשים רואים את ההתכללות שלהם באש המזבח כדבר שלם. הרמב״ם, בניגוד לזה, בהלכות מעילה, כותב שזה נאמר גם על קודשים קלים, ולא כשיטת תוספות. הרייבד מחדש בתורת כהנים שזה גם בעצים. כלומר, אנחנו רואים מחלוקת ראשונים ממש מעניינת. האם תרומת הדשן זה בכל דבר? אם זה גם בעצים, אז לכאורה זה ניקיון, ומיד אני אסתור את זה. לכאורה, זה גם ניקיון. או רק בעולה, או הרחבה של קודשי קודשים, או הרחבה של אפילו קודשים קלים. לעניות דעתי, גם הרייבד שאלה את הדבר גם לעצים, אינני חושב שהוא סותר את העיקרון, כי העצים זה נקרא קורבן עצים.
והם נפחים להיות חלק מקורבן העולה, כי היסוד הוא המזבח והעולה הוא במזבח, היסוד הוא באש תמיד. הייתי מגדיר את תרומת הדשן באש תמיד. אינני יודע בוודאי אלו ואלו דברי אלוקים חיים, אבל עצם המחלוקת פה היא נובעת לעניות דעתי מקריאה עמוקה של הפרשת צו. אני אסכם בקצת זמן שיש לי את מה שיש, כי מה שאלינו זה תורה מפותחת מאוד עם צד שלם מאוד. הבאנו יסוד גדול שעניינו של המקדש הוא קביעות השכינה בעם ישראל, המתבטא על ידי אש תמיד תוקד על המזבח. זוהי המהפכה שנוצרה במעמד הר סיני, ובעזרת השם תתחדש בהתקשרות לראשית הנעלם, כפי שהסברנו בליל שבת וביום שלישי, שמאוד מאוד נהניתי ממה שהיה פה ביום שלישי. היום הסברנו שתרומת הדשן היא פרשה מכוננת באש התמיד, מכיוון שתרומת הדשן היא קישור של היום הקודם ליום הבא. הראינו איך התנאים הלכו והשתמשו בלשון דשן, גם מזבח פנימי וגם המנורה, אף על פי שבלשון המקרא זה לא נמצא, כי היסוד הוא יסוד של תמיד, של אש תמיד, לעלות נר תמיד. והסברנו איך תרומת הדשן היא המקשרת את היום הקודם ליום הבא. הראינו הבדל בין המקרא למשנה, שבמקרא תרומת הדשן והוצאת הדשן זה תהליך אחד, ואילו אצל רבי זה נהפך להיות שניים. והפיצול לעניות דעתי הוא על מנת לא להשוות לתרומת הדשן דין זבל, אלא להשוות לתרומת הדשן קיום באש התמיד. ובית שני, שאש התמיד הייתה פגומה, כי לא הייתה גחלת של אש מן השמיים, וכל הזמן הקריבו עולות קץ המזבח בשביל להשאיר את אש התמיד, וכמות הזבל הייתה כל כך גדולה, ולכן הגדילו את גודל המזבח, כי לא יכלו להסתדר. שם לא היה ברירה והיה צריך פסקתר, שם לא היה ברירה בשביל להשאיר את החותם של אש התמיד, לפצל בין תרומת הדשן לבין הוצאת הדשן. עד כדי כך שבדקדוק בלשון הרמב״ם, תרומת הדשן היא מצווה בכל יום, הוצאת הדשן, המשנה מלך אומר לא מצווה, אני חושב שהחזון איש צודק, שזה לא מצווה בכל יום, כי בסופו של דבר גם הוצאת הדשן זה קיום בתרומת הדשן. לא ענינו על השאלה הגדולה בדעת הרמב״ם, מדוע לדידו את תרומת הדשן עושים בבגדים פחותים. פשוטו של מקרא שתרומת הדשן עושים באותם בגדים, אמנם מדו העיר הערה נכונה, אני אחשוב עליה לגבי למה זה רק מדו ועד ומכנסי בד, ולמה לא מופיע ארבעה בגדים, האם זה מגלה משהו או לא, אבל לפחות הבאתי מדרש שמתאר שעשו את זה בבגדי כהונה יפים ולא בבגדי כהונה פחותים.